guys, אני כאן עם עוד סרטון של outfit of the day and makeup of the day. ואני לא לבד, אני היום עם ג'אנגו. הנה ג'אנגו. ג'אנגו! הגור שלי הוא בן 3 חודשים, וכבר דיברתי עליו פה ושם, אבל עכשיו בצורה רשמית אני מציגה לכם אותו. ג'אנגו! ג'אנגו! והוא כלב ממש טוב. רגע, בוא נראה אם הוא יעשה לי את זה. ג'אנגו, שב! או, ראיתם? ראיתם? טוב, אז אני אעשה את זה מהר, כי ג'אנגו בטח יתחיל לסחוב אותי לכל מיני מקומות כאן. אז היום יש לי כנס בעבודה, ולכן אני לבושה קצת יותר פורמלי, קצת יותר צנוע. בגדול, יש לי כאן סמלה, שזה של מעצבת בשם בורדו, מעצבת ישראלית. קניתי את הסמלה בקניון שבעת הכוכבים בהרצליה. היא שחורה, זה V, אז יש לי פה טופ שחור בשביל שיהיה קצת יותר צנוע, וזה נקודות לבנות, אני אתקרב שתראו, ומעל זה יש לי ז'קט בצבע כזה טורקיז מנטה מחברה, רשת שקוראים לה פינקו. אני חושבת שהיא עוד צרפתית או איטלקית, אני לא זוכרת, אבל אני בטוחה שיש אותה בשתי המדינות. אני קניתי את זה באיטליה באוטלט. ומה עוד? מבחינת איפור, היום עשיתי כזה משהו אנטומי מאוד מאוד פשוט ועדין מהפלטה של Natural Eye של Too Faced, והנה ג'אנגו כבר סוחב אותי. מבחינת ברונזרים, השתמשתי בהולה של Benefit, Bronze Goddess של Estée Lauder, כמו בכל יום. לסומק השתמשתי ב-Well Dressed של מק, שהוא טיפה יותר ורדבט, ויש לו טיפה ברק, כמו שאתם רואים, ממש טיפה. ושמתי גם היילייט של מדינה מילאנו, אני לא זוכרת איך קוראים לזה, אבל זה כזה עגול וזהב וכמו משי כזה, אז נורא יפה. בשפתיים יש לי את Viva Glam מספר 5 של מק, וכמו שאתם יודעים הוא מסדרה Luster, ו-Luster לא מחזיק יותר מדי זמן, אז פשוט מרחתי מייקאפ קודם ואז שמתי אותו. זה טיפה, זה גורם לזה טיפה יותר להחזיק יותר זמן. מבחינת תכשיטים, שרשרת שקיבלתי מתנה, זה של סוורובסקי. צמיד שמאוד מאוד חשובה לי, שקיבלתי מתנה מהאנשים הכי קרובים אליי לפני שעשיתי עלייה, זה היה מתנת פרידה. וכל השאר אותו דבר, השעון והטבעות שתמיד יש עליי. הלק, רק שתראו את הצבע, הוא כזה מבריק, ורוד כתום כזה מבריק, זה It's All Greek to Me של OPI. אז זהו, זה הלוק היום. אז אני וג'אנגו אומרים שלום, ביי, ושיהיה לכם יום טוב. ביי. ג'אנגו, תגיד ביי. הוא לא רוצה.